היי חבר'ה, ערב טוב, שוב עודד שובל. כל הרלי בשוק וכל המצב העגום של הדולר, אנחנו די מגיעים לרמות בסך הכל די קריטיות, די משמעותיות. בוא נתחיל בזה שבאוזי דולר, מעניין אם הרמה הזאת תישמר, זוהי רמה של פיבוט שבועי ורמת התנגדות מאוד חזקה כרגע. אנחנו לא רואים עדיין חילוב במומנטום, לא חווים בלימה. למעט אולי בטווחי הביניים, כרגע לא הייתי בונה על זה יותר מדי, אבל יהיה מסקרן לראות אם הרמה הזאת תישמר. הדבר מאוד דומה גם ביורו דולר. היורו דולר ברמת פיבונאצ'י מאוד יפה, אבל עדיין לא מאושרת בלימה, צריך להמתין לנר של מחר, גם ביחס לרמה הזאת, גם ביחס לרמה הזאת, וגם יש כאן רמת פיבוט שבועית. בנוסף, גם הניו זילנדי דולר, שאין ספק שפרץ לא מעט מחסומים, יושב כרגע על רמת פיבוט שבועית, עדיין פוטנציאל לאיתות בגרף שבועי, ומתחילים אולי לראות מעט חילוב במומנטום בטווחי הביניים, עדיין זה לא אישור. בנוסף, כדאי לבחון את הדולר אינדקס. הדולר אינדקס כרגע יושב על רמת תמיכה מאוד מאוד חזקה. עכשיו, לא בטוח שהיא חזקה, כן, זו שאלה, האם היא חזקה עולה או לא, אבל זה רמה היסטורית, בטווחי הביניים, מתחילים לראות פוטנציאל עלייה בדולר אינדקס. זאת אומרת, יש סיכוי שאולי הרלי קצת יירגע, או אולי ייבלם, או אולי יחליף כיוון, אנחנו נהיה יותר חכמים מחר. כדאי להסתכל גם על הדולר קאד. הדולר קאד ממשיך, למרות הרלי בסחורות כלפי מעלה, לשמור עדיין על רמת התמיכה הזו, ואנחנו לא רואים עדיין חילוף, כמובן, באף אחד מהצמדים בגרפים היומיים, מתחילים מעט מעט לראות בטווחי הביניים. אפשרות לחילוף במומנטום. לכל דבר יש קשר לדבר. זה ודאי אין ספק של הדולר קאד יש קשר הדוק לאוסטרלי דולר, מן הסתם. לא רק זה, צריך לזכור את היורו אוזי שדיברתי עליו לפני יום-יומיים, הוא עדיין עם פוטנציאל איתות שבועי. במידה ונקבל את האיתות הזה, אולי מחר, אולי בשבוע הבא, והיורו אוזי יצא לדרך, זה לא בהכרח כאמור בגלל היורו, זה יכול להיות בגלל האוזי. אז יש פה גם את הפוטנציאל הזה עדיין באוזי להירידה, למרות הרלי המאוד חזק שלו כלפי מעלה. דבר נוסף ששוב הייתי רוצה להסב את תשומת ליבנו אליו, זה הניו זילנדי ין, עם פוטנציאל איתות שבועי לשורט, הוא עדיין שומר על רמות ההתנגדות. הרמת מחיר עדיין נשמרת, למרות המחתים היא עדיין נשמרת, עדיין לא רואים חילוף במומנטום היומי, מתחילים לראות חילוף בטווחי הביניים, וזה אולי גם יכול להעיד על הירגעות מסוימת בקיבי, למרות שראינו שהיינים היו מאוד חזקים בימים האחרונים, למרות שהם פעלו הפוך, בדרך כלל כשיש רלי כזה בסחורות גם היינים נחלשים. כדאי לעקוב אחרי הדברים האלה, כי אני גם מחפש את ההזדמנויות, ברור שהשוק כרגע בא לעשות בקניות יתר, ולא מאפשר לונגים, אבל הוא יכול לתת לנו דווקא הזדמנויות שורטים, במידה וההזדמנות תיקרה בדרכנו ונקבל איתות. מאוד קרוב לאיתות, מה לעשות, זה עדיין ניו זילנדי דולר, עד כמה שישמע מוזר, מאוד קרוב לאיתות שבועי, הניו זילנדי ין מאוד קרוב לאיתות שבועי, והיורו אוזי, שבסך הכל שומר על רמת פיבונאצ'י די מדויקת, רמת בלימה יפהפייה גם, אבל הייתי מעדיף פה נר כחול בבלימה, אבל הרמה היא די מדויקת, ובוא נראה אם נקבל פה איתות ונקבל אישור. אז הייתי מציע באמת לעקוב אחרי הסקירה הזאת, לראות אם תתממש, כי בסך הכל אנחנו בונים לעצמנו תסריטים, בסך הכל תסריטים. הסטרלינג פרנק גם התיישב על איזושהי רמת תמיכה, וזה גם יכול להעיד על משהו מבחינת סמדי הפרנק, ואנחנו רואים שהמומנטום שלו חוזר חזרה לצבור כוח כלפי מעלה, אחרי שהוא נתן לנו איזשהו איתות ומהלך נחמד כלפי מעלה, בדרך כלל סטרלינג פרנק יכול לכוון אותנו אולי לירידה, בפרנק ין שיצר לנו פה פסגה, מה שנקרא פסגה משולשת, ירידה בפרנק ין בדרך כלל מלווה בעלייה של הסטרלינג פרנק והדולר פרנק, שבדרך כלל מעיד על אפשרות התחזקות הדולר, כי זה די דומה להתנהגות של הדולר אינדקס. אני רוצה להזכיר שמדובר כרגע בתסריטים אפשריים, אולי למחר, מי יודע, אולי שבוע הבא, הרבה תלוי איכן השוק ייבלם ומתי נקבל את האיתותים, אבל הייתי מאוד מציע לעבור על הסקירה הזאת. צריך להבין שבטווחים שאנחנו בוחנים,
דברים לא קורים מיד, יכולים לקחת להם, יכול באמת לקחת זמן, יום, יומיים, לפעמים יותר של המתנה, אבל ברגע שהאישורים ניתנים, אנחנו צריכים להיות בפנים, ולכן אנחנו נדרשים כרגע להמתנה. אנחנו לא עובדים בטווחים של קצרים, של קרקופים, ודברים צריכים להפשיל על מנת שנוכל להיכנס לאיתותים, ולראות שנוצרת איזושהי הרמוניה, איזושהי גיון, לדוגמה שהיורו דולר ירד, אז גם האוזי דולר ירד, ואז אולי גם הבריטי דולר ירד, שגם הוא הגיע לרמות טכניות, בסך הכל מעניינות, גם ביחס לרמה הקודמת וגם ביחס לרמה הזאת. אנחנו לא מקבלים עדיין את האיתותים, אבל אם הוא ירד מחר, נוכל לקבל פה איתות בארבע שעות, שוב, הכל בגדר תסריט. אני רוצה לאחל לכם לילה טוב, תודה רבה שהקשבתם לי, והרבה בהצלחה.